פניני התוירו פרשס בוי. כתוב הפרשה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיסי אוי סויסי אלה בקרבוי. המפרשים שאלו, למה הקדוש ברוך הוא הכביד את הלב של פרעה בכל פעם כדי להרבות בניסים? הרי מספיק היה שייתן לו מכה אחת הרבה זמן עד שילאה, כבר יתעייף, והוא לא יוכל לסבול אותה, ובעל כולכו יצטרך לשלוח את בני ישראל. והעניין התבהר על פי משל. אדם אחד היה הולך במדבר ומצא מציאה בסך 10,000 דינרי זהב בבת אחת. והוא שמח לכך שמחה גדולה. והחבר שלו היה הולך במדבר ומצא מציאה של 1,000 זהובים. ושמח שמחה גדולה. והלך עוד, המשיך הלאה, הוא מצא שוב 1,000. ושוב שמח שמחה גדולה. וכן הלאה. כל כמה זמן מצא 1,000. עד שכשהגיע לביתו, היה בידו 10,000 דינרי זהב. כי הוא מצא 10 פעמים מציאה של 1,000 דינרים בכל פעם ופעם. יוצא מכאן שאפילו שביד שניהם סכום זהה, סכום שווה של 10,000 דינרים, בכל מקום הטובה של השני היא יותר גדולה, כי הראשון שמח רק שמחה אחת, אבל השני שמח 10 שמחות. וכך הדבר לגבי מצרים. אם היה קודש בוח הוא השם יתברך נותן להם רק מכה אחת במשך זמן מרובה, היה פרו שלח אותה מיד, וישראל היו שמחים רק שמחה אחת. אבל עכשיו שעשה להם 10 ניסים על ידי שהביאה מצרים 10 מכות, שמחו עם ישראל 10 שמחות. זה כתוב בספר עוד יוסף חי. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. יש לשאול, וכי מן הצדק הוא להתעלל במצרים, כדי שיהיה מה לספר לבנינו אחרינו, זה יפה ככה להתעלל במצרים, זה צדק, כדי שיהיה לנו מה לספר. והעניין יובן גם על פי משל. עשיר גדול אחד, ילדה לו אשתו בן נחמד למראה, הוא יפה עיניים. ושכר לו מינקת, לאחר כ3 חודשים חלה הילד במחלה ממהרת. האב שאל ברופאים ואמרו לו שהילד לקה בהרעלת קיבה, חריפה מאוד, ועליו לתת לו תרופות שונות כדי שיקיב וירווח לו. אבל כיוון שהילד נחלש מאוד ואי אפשר לתת לו את התרופות האלו, בשום אופן, יעצו הרופאים שהמינקת תשתה את הרפואה המרה כלענה, ממש רפואה מרה, וזה ישפיע על החלב שלה, וכשינק הילד מהחלב, ישפיע החלב לרפואתו ממחלתו. אולם כשהתבקשה המינקת לשתות את הסמים המרים, סירבה בכל תוקף כשהיא אמרה, האנוכי הריתי את התינוק הזה, אם אנוכי ילדתי הוא. כשרק ככה השיר ניגש לבית המשפט, כדי שצבו עליה ויאלצו אותה לשתות את הסמים, כדי להציל את נפש בנו יחידו. השופט שאל את הרופאים, הלו התינוק הזה מעולם לא אכל דבר זולת החלב השיינק מהמינקת, ואם ככה, מאין קיבל את המחלה של הרעלת הקיבה, ענו הרופאים. אין ספק, המינקת עצמה אכלה דברים שמזיקים והרעים לחלב, והיא גרמה על ידי כך הרעלת קיבה לתינוק. כששמע השופט את דברי הרופאים, חרץ את משפטה שבעל כוחה היא צריכה לשתות את הסמים המרים, כי אשמת המחלה בראשה. היא הביאה כמובן את המחלה, והיא צריכה להסיר את המחלה מהילד. היא צריכה לשאת בתוצאות. והנמשל, פרעה וכל מצרים הסיתו ופיתו את ישראל לסום אחרי השם, לעזוב את הקדוש ברוך הוא ולעבוד עבודה זרה. ולכן התחייבו לקבל מעלומות נוראות ב10 המכות והנלווים אליהם. כדי שיבינו וידעו בני ישראל כי הקדוש ברוך הוא או האלוהים ואין עוד מלבדו, שמכיוון שהמצרים גרמו להסיתם ולהדיח אותם מאחרי הקדוש ברוך הוא, צריכים הם עצמם לסבול מכות נוראות כדי להעלות ארוכה ומרפא לעם ישראל. זה כתוב בספר אוהל יעקב. דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מעד רעהו ואישה מעד רעותה, כלי כסף וכלי זהב. בגמור מובא שאין נא דבר נא, אלא לשון בקשה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך ואמור להם, בבקשה מכם תשאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב, כדי שלא יאמר אותו צדיק, אברהם אבינו, ועבדום ועינו אותם, קיים בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, לא קיים בהם. יש לשאול, וכי יעלה על דעתנו להגיד שהקדוש ברוך הוא לא יקיים את ההבטחה של עולם ישראל שהוא הבטיח שיצאו ברכוש גדול, ורק כדי שלא ייתן אברום אבינו את הטענה הקדוש ברוך הוא בעצם הקדוש ברוך הוא מקיים את דבריו רק בשביל זה? הקדוש ברוך הוא לא מקיים את זה בשביל הקדוש ברוך הוא? ויש לומר ששאיפת החירות והרצון להינתק מכבלי השיעבוד של מצרים
היו כל כך חזקים בקרב ישראל, עד שהם היו מוכנים לוותר בלב שלם על אותו רכוש גדול מן המצרים, שהובטח להם מהשם יתברך, ובלבד העיקר לא להתעכב אפילו שעה נוספת אחת בארץ השיעבוד. משום כך פנה הקדוש ברוך הוא באמצעות משה לעם במילים, דבר נא, תבקש מהם מן המצרים, שיבקשו בבקשה, תדבר נא, בקש מהם מן המצרים כלי כסף וכלי זהב, כשם שגזרת הגלות והשיעבוד הוטלה על ישראל בעל כורחם, ככה גם ההבטחה ואחרי כן יצאו בחוש גדול, צריכה להתקיים בעל כורחם בלשון נא, אפילו שאין רצונם בכך, העיקר ללכת, אבל הם חייבים לבקש. כל זה כתוב בפרפראות לתורה. ישנו הסבר נוסף לשאלה הזאת על פי משל. שני מלכים ערכו מלחמה, זה לעומת זה, במשך תקופה ארוכה, ונפלו חללים רבים משני הצדדים. קירות המלכים את אובדן הנפשות ללא תכלית, נועדו יחדיו עם שריהם ויועציהם ומפקדי צבאותיהם, והוחלט להכריז על שביתת נשק, אלא שכל צד בשני הצדדים, הנאבקים על כיסא המלכות לשתי המדינות, יבחר לו גיבור חיל המצטיין ביותר מכל חייליו, בגדי להילחם עם הצד שכנגד, באופן שיוכל להשליך אותו לתוך בור חי או מת. שתי גיבורים יעמדו אחד מול השני, במקום כל צד יבחר אחד מהיריבים, צד אחד, והוא גיבור אחד מול הגיבור השני, ומי שיצליח יפיל את השני לבור, לא משנה חי או מת. ואותו מלך שהגיבור שבצבא שלו הצליח לנצח את יריבו ולהפיל אותו לבור, הוא יעלה ויתפוס את רסן השלטון לשתי הממלכות. עשו כן המלכים וציוו לכרות בור עמוק במרחק כ-100 מטר מן הבמה, ששם יעמדו שני הגיבורים להתגושש ולהתאבק יחדיו. שני הגיבורים עלו על הבמה, ובהינתן האות התחילו מיד להתאבק ולהתגושש ביניהם. והנה אחד הגיבורים שהיה גבה קומה ביותר ולא זרוע עם גבורה, התנפל לפת על יריבו, הרים אותו על שכמו, ורץ להגיע אל הבור על מנת להפיל את יריבו ולהשליך אותו לבור. אולם כאשר התקרב סמוך לבור והוא נושם בכבדות ובכובד מסעו, ניצל היריב את הגיעתו של נושאו, הסתער בשצף קצף והחזיקו בגבורה נפלאה, ולפתע פתאום השליך אותו לבור לעיני כל העם. כל הנצבים הריעו בתשואות רבות לכבוד הגיבור המנצח, והמלך שלו עלה על כיסא המלוכה ותפס רסן השלטון של שתי המדינות כאשר הוסכם ביניהם. המלך המנצח ערך משתה גדול לכל שריו ועבדיו ומפקדי צבאו, ובאמצע המסיבה החגיגית ישב הגיבור המנצח לימין המלך, ובטוב לב המלך ביין פנה לגיבור שלו ואמר לו, יודע אני להעריך את עוז רוחך ואומץ לבך, וכל העם אשר בשער נוכחו לדעת כי איש חיל אתה, גיבור ואיש מלחמה, אולם כל זה מצוין, אבל עם כל זה תדע את החטא שלך, על זה שהפלת את לבבי בזמן שנתת ליריב שלך בהתחלה להתגבר עליך, ואז אמרתי עבד נצחי והבאת עליי ועל ממלכתי חטאה גדולה, אולם כיוון שבסופו של דבר הצלת את הממלכה שלי, לכן אני סולח לך ואני מעניק לך את אות ההצטיינות הגבוה ביותר בכל ממשלתי, אותה בעצם אתה תהיה על ביתי ועל פיך יישק כל עמי. והנמשל, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו כי גר יהיה זרעך, ואחרי כן יצאו בחוש גדול, וידוע כי למרות שעם ישראל יצאו ממצרים בט"ו בניסן, מכל מקום עוד לא הושלמה גאולה שלהם וחירותם עד יום שביעי של פסח, שאז נדבה פרעה וכל חילו במצולות ים. ומכיוון שכתוב אחרי כן יצאו ברכוש גדול, בוודאי שכוונת הקדוש ברוך הוא הייתה לאחר שתושלם הגאולה, וזוהי ביזת הים. וכבר אמרו חכמינו שביזת מצרים לא הייתה נחשבת בכלל כנגד ביזת הים. ואם כן, לקיים הבטחה של יצור ברכוש גדול, עוד חזון למועד, יש עוד זמן, ולא היה צורך בעצם למהר ולדבר באוזני העם, לישון במצרים כלי כסף וכלי זהב וסמלות, ורק מדאגה שאותו צדיק אברהם אבינו, שהוא ראה שבעצם שהעם יוצא ממצרים ואין לו כלום, אז זה היה עוד תוספת ככה, ואז הוא יכול בעצם, אברהם אבינו יכול ליפול לבבו ולהגיד, ועבדום ועינו אותם, קיים בהם, ואחר כך יחצו בחוש גדול, לא קיים בהם, כי הוא הרי לא ידע את עתידות שעתיד הקדוש ברוך הוא יתברך לקיים את ההבטחה שלו בביזת הים. לכן אמר, דבר נא, תבקש מהם וישאלו, כדי שלא יאמר אותו צדיק, לפני שהוא ראה את הביצוע ההבטחה והקיום שלו, שלא קיים, לא קיים בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. כל זה כתוב בספר אוהל יעקב, בעצם בחזון עובדיה. ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. מסופר על המגיד בדובנה, שפעם הזדמן לקהילה רפורמית באחת מערי גרמניה,
וביקש כדרכו בקודש לעשה דרשה בפני יהודי המקום. אמרו לו ראשי הקהילה, שמענו עליך שכוחך רב כממשיל משלים, ומוכנים אנחנו לשמוע כמה ממשליך. אולם עליך לדעת שאנשי הקהילה כאן סולדים מן הדרשות המסורתיות, המתובלות בפסוקים מפסוקים שונים. אנחנו עושים איתך תנאי ברור ומפורש, שתשמיע לנו משלים רצופים בלי שום פסוק. שימה מגד לראשי הקהילה, הם שואל לכם משל, למה הדבר דומה? למלמד דרדקי, מלמד תינוקות שיצא עם תלמידיו הרבים לטייל ביער כשהגיעו לקצה העיר, אמר המלמד לילדים, אם יתנפלו עליכם כלבים בדרך, אל תיבלו בפניהם, אלא תגידו מיד את הפסוק לכל בני ישראל, לא יחרץ כלב לשנו. ושוב, לא תהיה לכלבים כל שליטה עליכם. אך סיים המלמד את דבריו לתלמידים, ועדר של כלבים זינק לעומתם מתוך החורשה הסמוכה. מיד נסע המלמד לדרגליו, ונמלט מהמקום, ובעקבותיו נסו על נפשם הילדים הרכים. כשהגיעו כולם למקום מבטחים, שאלו כמה ילדים את רבם, מדוע ברח הרבי ולא אמר את הפסוק ולכל בני ישראל לא חרץ כלב לשונו, כפי שהציע לנו לעשות? שיב להם המלמד, אתם צודקים ילדים, אך מה אפשר לעשות? בשעה שהכלבים אינם מניחים לומר את הפסוק הזה, מה אני אעשה? אני רציתי להגיד את זה, אבל הכלבים לא נתנו לי להגיד את הפסוק הזה, מה נעשה? זה משל שהמגיד דודה הכניס ויאמר לאותם רפורמים. ויאמרו עבדי פרעה אלוהיו עד מוצא יהיה זה לא ניתן למקש. במדרש במחילתא דרבי שמואל פרשת בשלח מובא שככה טענו עבדי פרעה כנגדו ואמרו, אילו לקינו את 10 המכות ולא שילחנו את בני ישראל דיינו, אלא גם לקינו וגם שלחנו, ואף יותר מכך, כי אילו לקינו 10 המכות ושלחנו את בני ישראל ולפחות לא היו נותנים את הממון שלנו דיינו. אולי בסוף לא רק שלקינו, אלא גם שילחנו את בני ישראל וגם לקחו את הממון שלנו. אלא משל, למה הדבר דומה? לאחד שאמר לעבדו, צא והבא לי דג מן השוק. יצא העבד אל השוק וחזר והביא משם דג מבאיש. כעס עליו האדון והוא אמר לו, שוטה שכמותך. זה הדג שהבאת לי, עכשיו אני אניש אותך. אולם אתה תבחר את העונש המתאים לך. או שתאכל את הדג, או שתלקה 100 מלכות, או שתשלם קנס של 100 מנה. ניבה לעבד וחשב בליבו, הקנס הוא גבוה מאוד, ומהמלכות אני חושש. משום כך החליט העבד שיבחר בעונש הקל, והוא יאכל את הדג המבאיש. התחיל העבד לאכול, אולם הטעם היה נורא. ניסה העבד להכניס אל פיו עוד חתיכה ועוד חתיכה, עד שלבסוף ירגיש בעצמו שהוא לא יכול יותר לעמוד בכך. בלית ברירה קם ואמר, אני לא יכול להמשיך, על כן אני בוחר בעונש השני ואני אקבל 100 מלכות. קרא האדון לעבד, לעבד אחר, גברתן ורב כוח, ולה התחיל להלקות את העבד. עם כל מכה ומכה הרגיש העבד שנפשו עומדת לצאת. די! צעק העבד בשארית כוחותיו, לאחר שספק 60 מלכות. אני לא יכול אף מכה אחת יותר, זהו. אני מעדיף לשלם את הכנס. נמצא שעבד זה לקה בעונש כפול ומשולש. גם אכל את הדג המביש, גם לקה 60 מלכות, גם נתן 100 מנה. ככה ננשו מצרים. לקו 10 מכות, שילחו את בני ישראל מהארץ שלהם, וגם ניתן מהם הממון. ויתן השם אסכין עום בעיני מצרים, כתוב בפרשה. נאמר בתהילים ויציאים בכסף וזהוב, שמח מצרים בצאתם. המגיד בנו שאל, האם באמת שמחו מצרים כשבני ישראל יצאו, אז על אף שנטו עמם את הכסף והזהב שלהם? וצריך לדעת, אמר המגיד, שנסתרות מאיתנו דרכי השם, ולפעמים שהוא בעצם מחייב את האדם להודות ולשמוח במשפט שהוא עושה איתו. ואם האדם לא מספיק חכם לשמוח בכך, הרי שהקדוש ברוך הוא מגלגל עליו משפט בכפל כפליים, ומסייע לו לנצל ממנו, ואז אדם שמח בישועתו. לדוגמה, פעמים שהקדוש ברוך הוא גוזר על אדם שיפסיד 100 זהובים, מכיוון שהכל גלוי וידוע לפניו יתברך, ואדם זה, אם יפסיד סכום כל כך גדול, יתעצב בליבו, מזמין הקדוש ברוך הוא חבורת גנבים שולדים, ששולדים 10,000 זהובים, סוחר האיש חבורת אנשים שירדפו אחרי הגנבים ויצילו את ממונו מהם. ואם הללו מצליחים במשימתם, רודפים אחרי השולדים ומשיבים את הכסף לבעליו, אין מאושר כעודו אדם שישיבו לו את גנבתו. ואז הוא לא שם לב בכלל שבתמורה לכך הוא הוציא מכיסו סך של 100 זהובים לשלם לאנשים שזכר את אותו כסף. כך הוא גם הנמשל. בהתחלה היו המצרים בעצב באימה רבה, כמו שכתוב, ותחזק מצרים על העם למהר לשלחם מן הארץ, כי הם אמרו כולנו מתים. משום כך, כשיצאו ממצרים, בני ישראל ממצרים, וראו המצרים שכבר הם לא בסכנת מוות, אלא בסך הכל נותנים מהם את כספם וזהבם, שמחו שמחה רבה. וזה מה שכתוב בתהילים, ויציאם בכסף וזהוב, שמח מצרים בצאתם,
דווקא עם הכסף ומהשמחה שלהם הייתה העיקר תיצור. ומוישב בני ישראל אשר יושבו בארץ במצרים 30 שנה ו-400 שנה. הגמרא מספרת לנו מסכת סנהדרין, פעם אחת תבעו המצרים את בני ישראל לדין לפני הקיסר אלכסנדר מוקדון. טענו המצרים לפני הקיסר, חייבים הם לנו כסף וזהב שנטלו מאיתנו לפני שיצאו ממצרים ברכוש גדול. קם זקן אחד מבני ישראל, גביע במבסיס השמו, פנה לחכמי ישראל וביקש, תנו לי רשות ואני אשיב להם תשובה. אם ינצחו אותי בדין, אמרו להם, זקן פשוט ניצח, ניצחתם, זה לא חוכמה. ואם אנצח אני אותם, אמרו להם, תורת משה רבינו ניצחה אתכם. נתנו לו חכמים רשות לענות. קם גביע במבסיסה ושאל את המצרים, מאיכן אתם יודעים שלקחנו מכם כסף וזהב לפני שיצאנו ממצרים? למדנו ככה מתורת משה, מהתורה של משה רבינו, השיבו אותו המצרים. אמר להם, אם ככה, אז גם אני אביא ראיה מהתורה שכן כתוב, ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו-400 שנה. אם אתם מאמינים לתורה, תאמינו להכל. בשנים אלה היו 60 ריבו, 600 אלף מבני ישראל ממצרים, ועבדו עבודת פרח. אם ככה, תנו לנו בבקשה קודם את שכר עבודתנו, 60 ריבו פועלים שעבדו 430 שנה, ועל כל שקל ושקל, על כל שעת עבודה, ואחר כך נחזיר לכם את הכסף והזהב, ומה שלקחו מכם. נבהלו המצרים מאוד בתשובתו, ונמלטו במהרה. עד כאן, פניני התורה, לפרשת בו, להתראות בפרשת בשלח.